אני חושב שנעשיתי בינוני דווקא אחרי שכבר חשבתי שאני מתעלה באופן לא זמני במציאות שוראי תיכוני אני אדם עפר בת מעפר אני אשוב רוח המנשרת בחירה בכל מצב שמנסה לשמור על הגוף אני מגיב ומאחיר בפעימה אני צריך לדור מזה אני רוצה בהן את יום מידור ברוך לפש נשמה I'm gonna get you.